על פי רפואת הסוג'וק הקוריאנית, שבעצם גורסת שניתן להשפיע על הגוף ולטפל בבעיות רפואיות, בריאות, למעשה על ידי לחיצה בכף היד. אנחנו מכירים את זה מעולם הרפלקסולוגיה על ידי לחיצות בכף הרגל, מעולם השיאצו על ידי לחיצות בכל מיני מקומות בגוף. אז אותה רפואה קוריאנית עתיקת יומין מדברת על כך שניתן על ידי לחיצות, ממש עיסוי בכף היד, להשפיע על דברים מסוימים בגוף. דוגמה לכך היא למעשה האגודל, שניתן ללחוץ למשל בכרית האגודל, עיסוי של כמה שניות, כמה דקות, יכול לפעמים לעזור ולהקל בכאבי ראש. לילדים למשל שסובלים מבעיות אסתמה, בעיות נשימה, אזור כרית האגודל היא האזור המומלץ לעיסוי. פשוט לוקחים את האגודל של היד הנגדית ומאסים את האזור של כרית כף היד. זו רפואה חינמית, רפואה שלא עולה כסף, והיא לעולם לא יכולה להזיק ורק לעזור, אז שווה לנסות בבית.